כן, פז מאה שנים ודודי פטימר הגדול שנמצא איתנו כאן, וכרגיל המסורת היא שאתן עכשיו לא אומרות כלום, והוא אומר דברים על... קודם כל תציג אותם, לא תתום. אוקיי, נכון, אני אעשה את זה אחרת. יפה, אז אנחנו תכף נדבר וגם נשיר, אבל קודם דודי פטימר מקבל את העבודה הכי כיפית בעולם, כי זה שיר המנון הספורט הגדול לדעתי בכל העולם, בכל הזמן. כן, I never walk alone. שזה למעשה שיר שכתבו רוג'רס ואמרשטיין, צמד כותבים שכתבו מיוזיקה בשנות ה-30, כתבו אותו למחזמר קרוסל ב-1945, כבר אז השיר יצא לפני יותר מ-70 שנה, ולמעשה הוא בהתחלה היה שיר אופרה של קריסטין ג'ונסון, ועבר הרבה קאברים, אלביס פרסלי, פרנק סינטרה, קווין, כל אלה, אבל הגרסה שזכתה להצלחה בפחות הלימון של ליברפול, קרתה בשנת 93 גבין ופייסמקר, זה להבטא את הקליט וינים. טוב. זה היה, רגע, אבל בוורס, איך ליברפול הגיע עם התשאלה? אוקיי, אז זה סיפור מעניין. קודם כל זה וינים משנת 64. אוקיי? כל אופן... 20 שקל או שם, זה פטימר. כן, הייתי אמור להרצות. כל אופן, גבין עשה קאבר לשיר הזה ב-93. ולפני שהוא הוציא אותו כסינגל, הוא החליט להביא את זה למנהל של ליברפול כדי לעשות מזה שיר עידוד לשחקנים. המנהל התלהב והחליט שהשיר הזה יהיה השיר ההמנון הרשמי באותה שנה, 63. זה הפך שנה ועוד שנה ועוד שנה, עד שזה הפך לקלאסיק. עד שגם בסקוטלנד זה נחשב עם זה. זה עצמם, אני חושב שמוע את זה 1500 פעם, אני מסתכל. זה גרסה. זה למרות הקלישה, הקלישה של הרדה ליברפול. לא צריך את החבר'ה שלך מהבינים שם, לשמוע את הקהל שר את זה פול, בלי ליווי, זה הורג אותך. בכלל, אתם שכם קשר ספורטיבי מכל הכיוונים, נכון? לפני שאנחנו גם נשמע אתכם מפציצות. את בת של, בת של רצינית. בת שווה אליאק שרבי. שהיה שחקן גדול בבני יהודה, כן, זה לא... כן, צפור. הוא היה חלוץ. הוביל אותם לגביה ב-60. יפה. ולא היחיד, נכון? גם פז, גם רק יש איזה קשר כדורגל, נכון? ממש רוצה. קל. אבל אתם... זה עבר. נועדות את ברצלונה, גילה זה. כן, אני לא רוצה לדעת. שני חזקה בכדורגל. כן, במוסר. מה, ספרו לנו קצת על הלכה שם. אנחנו שלושה, יש לנו מאוד מתופף, אנחנו עושות פופ-רוק אלטרנטיב, חומרים קוראים בעברית, עוד מעט יוצא לנו איפי, בהפקתו של אורי זך, עשינו גם שיר עם גיא ויעל, שהולך לצאת בשבועות הקרובים, והיום ברוקר הופענו באור מיוזיק, אנחנו צד הבית, עברנו פה לשידור. אז עוד מעט נשמע גם שיר שלכן, אבל אוהדי ליברפול ויש הרבה בערוץ הספורט, רוצים לראות איך אתם מבצעות את השיר הפנומנלי הזה, אז הבמה שלכם. נחנות אתם. Yes.
הופעות קרובות? אה? הופעות קרובות. יש לנו ב-30 במתחם התחנה. בתל אביב? בתל אביב. ולא נשחרר אתכם בלי שיר אחד שלכם. אז מה בחרתם? מצא בייבי? כן, מצא בייבי. עכשיו עשינו, הפקנו אותו עם לוי עד. ריקה היא. הוא לא בני יהודה, נכון? משהו אחר. יאללה, יפה. אז נות אטום, קדימה, נות כפיים. תל אביב ותניה, כי היא ספגה בידי הרשבים לכמה דקות.